שלום לכם וחג שמח. שבוע ימים עבר מאז נפגע ארי נשר בערב חג הסוכות בתאונת פגע וברח בסדרות רוקח בתל אביב. ביום חמישי נפטר ארי בן ה-17 מפצעיו, והיום הובא למנוחות בבית העלמין באודים. כתבנו יובל אגסי ליווה אותו בדרכו האחרונה. בני משפחה וחברים רבים ליוו היום בדרכו האחרונה את ארי נשר בן ה-17 שנהרג בשבוע שעבר בתאונת פגע וברח. If you missed a train alone, you will know that I am gone. You can hear the whistle blow a hundred miles. הוא נטמן בבית העלמין במושב אודים. בין המלווים, אנשי קולנוע, טלוויזיה ותיאטרון, חבריו של הבמאי אבי נשר, אביו של ארי. חברים של ארי לספסל הלימודים, בתיכון לאומנויות אל מיילים, ועמיתים ממגן דוד אדום, שם מתנדב. Lord, I'm 500 miles away from home. היינו שוכבים פנים מול פנים, בעיניים עצומות, ומשחקים משחק שמי שפותח את העיניים מפסיד. איריס האחות הציעה לי שהם יעשו לי מקום ליד ארי במיטה, ואני אוכל להרדים אותו בפעם האחרונה, כמו בזמן שהוא היה ילד קטן. אני הורדתי את הנעליים ושכבתי לידו. וליטפתי לו את הפנים, ושמתי לו יד על הלב שעדיין פעם, ודיברתי אליו. בוא נשחק את המשחק שלנו, ננסה לישון, ומי שפותח את העיניים מפסיד. וארי לא פתח את העיניים וניצח. לרוב אני מנסה לסיים את מרבית הסרטים שלי בסוף שמקבל את החיים כמו שהם ומחבק אותם, אבל בכל זאת מחפש איזה קרן אור, איזה תקווה, משהו לאחז בו. ובטרקדיה נוראה שפקדה אותנו, קרן האור היא אתם. בכל זאת יש משהו שלם בעובדה שסיימת את המסע שלך כשכל החברים איתך בבית החולים חוגגים לך יום הולדת, ושהתבגרת ושמצאת משמעות בדברים חדשים, לא מאוהב בחיים. ואהבת אותנו ואהבת את כולם ולא התביישת לומר את זה כל הזמן. You can hear the whistle blow ועוד לפני שנתמן בבית החולים בלינסון התבצע אתמול ניתוח להשתלת ריאותיו של ארי נשר. עד כה ניצלו חייהם של 5 בני אדם שבגופם הושתלו הלב, הריאות, הכליות וקרניות עיניו של נשר. ריאותיו הושתלו בגופו של אילן תמסות. הוא התאושש היום מן הניתוח שעבר, בסיומו בקול נרגש ביקש לפנות ולהודות למשפחת נשר. אני רוצה להודות למשפחה מדהימה שברגע הציני החליטו להעניק לי ולמשפחתי הזדמנות שנייה להמשיך את החיים כרגיל, על התרומה הקשה מאוד שלהם. באותו עניין, מעצרו של הנהג החשוד בהריגתו והפקרתו של ארי נשר, יצחק אספה, הוארך היום ב3 ימים נוספים. בדיון בעניינו אתמול, מסר החשוד את גרסתו למה שהתרחש בליל התאונה. לכאן חדשות נודע כי בניגוד לגרסה הראשונית שמסר למשטרה, אספה ידע כי פגע באנשים ברכבו, ואף התקשר סמוך לשעת התאונה לחברו, שחקן קריית שמונה עומר לקאו, לקבלת עזרה. כתבתנו הדס גרינברג מוסרת כי הגרסה החדשה שמסר אספה עומדת בסתירה לגרסתו הראשונית, אז טען כי חשב שפגע בעמוד. בכיר חמאס בעזה, מחמוד הזהר, טוען כי מדינות ערביות חברו ליושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן, וביחד הם פועלים להביא את ישראל לפתוח במלחמה בעזה. ברעיון לאתר על חליג' אונליין, טען הזהר כי באמצעות עיצומים כלכליים נוספים על רצועת עזה, אבו מאזן והמדינות הערביות שאת שמן לא ציין, מנסים להפעיל לחץ על הרחוב בעזה להתקומם נגד חמאס. אם המהלך הזה לא יצלח, ינסו להביא את ישראל לפתוח במלחמה בעזה, כך על פי הזהר. מגבול הדרום אל גבול הצפון, שר החוץ של סוריה, ווליד אל-מועלם, הודה היום לנשיא רוסיה ולדימיר פוטין על שסיפק לו את מערכות S-300,
ואמר כי המערכת תבטיח מענה לאיומים שנשמעים מצד ישראל. אל מועלם תקף את ארצות הברית ואמר כי הנוכחות שלה היא בגדר פלישה לעומת הנוכחות האיראנית החוקית. כתבן רועי קייס מוסיף כי שר החוץ הסורי אמר שהיחסים בין איראן לסוריה אינם ניתנים למיקוח. ועוד מאיראן, שר החוץ האיראני מוחמד זריף אמר היום כי ישראל אינה יכולה להשתמש בשואה כדי להצדיק את התנהלותה כלפי הפלסטינים. בריאיון שהעניק לרשת CBS האמריקנית, הודה זריף כי הוא מכיר בשואה, אבל טען שהיא לא מצדיקה את הקמת מדינת ישראל על אדמות פלסטיניות. כך זריף. באינדונזיה נהרגו יותר מ-830 בני אדם בעקבות צונמי ורעש אדמה בעוצמה 7.5 שהיכו במדינת האיים. כך הודיעה הבוקר הסוכנות הלאומית לניהול אסונות במדינה. ניסיונות החילוץ נמצאים בעיצומם, כשברקע החשש מהתפשטות מחלות. כתבת החוץ אנטוניה ימין על האסון והחשש להרוגים נוספים. מאז אתמול הוכפל מספר ההרוגים באינדונזיה והוא עומד כעת על 832 בני אדם. אך גם המספר הזה עוד צפוי לעלות בעקבות הצונמי ורעידת האדמה שפגעה בחופי אינדונזיה בסוף השבוע האחרון. Dan diperkirakan jumlah korban ini masih akan terus bertambah. Ya kita berharap data ini tidak bertambah. Tetapi dengan melihat kondisi yang ada di sana, masih ada jenazah-jenazah yang belum teridentifikasi. Korban yang masih diduga tertimbun di reruntuhan bangunan juga masih banyak. Kemudian masih banyak daerah-daerah yang belum dijangkau oleh tim SAR gabungan. רעש האדמה הראה שעה שמאות בני אדם נאספו לחגוג פסטיבל בחופה של עיירת הנופש פלו שלשום. גלים בגובה של עד 6 מטרים עיקו בחוף בעוצמה של 800 קמ"ש. סחפו חוגגים רבים והרסו כל מה שנקרא בדרכם. מכוניות, בתים, עצים ועוד. Awalnya Pak, kita makan-makan gorengan di pinggir pantai di situ. Tiba-tiba langsung ada gempa. Begitu keras sekali. Jadi kita lari sudah. Sepnya menantu sekes tahu ambil anakmu di masjid. Kemudian ada rumah di sebelah dia bilang, air naik. Terpas kita lari ke gunung sih semua. עשרות בני אדם עדיין קבורים מתחת לשני בתי מלון וקניון בעיר. ההרס הרב משתקף בסרטונים שמגיעים משם, ובינתיים נקרא הצבא באינדונזיה לעזור במציאת ניצולים ופינוי גופות. Sudah menyebar ke 5 titik, belum lagi yang ke Sigi dan Donggala. Jadi terus terang kami sangat membutuhkan alat berat tersebut. זו אינה הפעם הראשונה שאינדונזיה סובלת מטרגדיה שכזאת. ב-2004 גרמה רעידת אדמה באי האינדונזי סומטרה לצונמי באוקיינוס ההודי ולמותם של יותר מ-220 אלף בני אדם. המשרקת אגר תתב bisa menjalankan ekonominya di Palu sehingga bisa segera pulih dan normal kembali. Bahwa memang masih ada gempa-gempa kecil susulan, kita harapkan masyarakat tetap waspada. Kita harapkan masyarakat tetap tinggal di Palu, kemudian juga segera bisa menjalankan aktivitas ekonomi sehari-hari. ממדי האסון הזה עוד יוודאו בימים הבאים. לעניין אחר, אחרי שכבשה את הוליווד בתפקיד וונדר וומן, הלילה תצטרף גל גדות לרשימה מפוארת של אושיות תרבותיות שזכו לככב במשפחת סימפסון. Gal Gadot reading for Lisa. You've got the part. Wait. I know you were great in Fast and Furious, but what else have you been in? Did you see Wonder Woman? Whenever I see the DC logo, I immediately fall asleep. Homer, she's got the part. Okay, you get זה כמה שנים שאירוח בסדרה נחשב לנקודת ציון חשובה של כוכבים בארצות הברית, וגדות תעשה זאת כבר בפרק הפתיחה של העונה הנוכחית שתהיה 30 בתולדותיה של הסדרה המיתולוגית.
כעת לפרק המגזין שבו נחזור למיטב כתבות השנה החולפת. הראשונה רלוונטית ממש לעת הזו ונוגעת למגעים העקיפים הנערכים בתיווך מצרי להשגת רגיעה זמנית בגבול רצועת עזה. המגעים הללו יוצרים מתיחות נוספת בין מנהיגי חמאס בעזה, שני היריבים הוותיקים, יחיא סינואר וסלח אל-ערורי. הראשון, סינואר, מנהיג חמאס בעזה, בסך הכל בין 55 וכמחצית משנות חייו בילה בכלא הישראלי. הוא מכונה האבא של ה-12 על שם 12 חשודים בשיתוף פעולה שחיסל על פי המיתוס בשתי ידיו. סינואר נחשב למי שעומד מאחורי ימי הזעם והמחאות האלימות על גדר המערכת לצד השיגורים וטרור האפיפונים. ברעיונות נדירים לטלוויזיה בעת האחרונה הוא שובר שתיקה ומאמץ טון אחר. פנינו לא לאימות, הוא טוען. האומנם? הנה הכתבה של אמיר בר שלום. אמרו לי קודמיי בתפקיד, יחיא סינואר לא ידבר איתך. אמרתי, אוקיי. אני שומע שיש מישהו בחמאס שהוא רציני, והוא גם האיש שיכול להגיד לאיסמעיל אני מה לעשות, ואני אומר, וואלי, אני חייב לראיין את הדבר הזה, מה קורה פה? אתה רואה אדם עם עיניים בוהקות, עיניים של רוצח. הבן אדם הזה אתה מרגיש כחוקר חסר רגשות. אני לא רואה אף אחד שמסוגל היום בנתונים הנוכחיים להיכנס לנעליו ולקרוא למעשה עליו תיגע באופן משמעותי על יחיא סינואר. הוא צעיר, בשל מהכלא הישראלי, מכיר את הישראלים, ואולי מאז יצא מתוק, אני לא יודע. يعني اخرج عن السطر وكثير بحب اني اخلع الجاكيت هذه اللي البسوني اياها رغم عني عشان العمل السياسي. יחיא סינואר הוא שם שאנחנו הישראלים התוודענו עליו ב-2011 עם השחרור של יותר מ-1,000 אסירים בעסקת שליט. מאז סינואר למעשה לא עוצר, הוא נחשב היום לאיש החזק ברצועה. זה שיוצר את ירי הרקטות, זה שקיבל את ההחלטה לחזור לחק איראן, וזה שהוציא בשבוע שעבר אלפי מפגינים לעבר הגדר. את הדקות הבאות אנחנו נקדיש לאיש שרבים בקרב הפלסטינים וגם הישראלים רואים בו פוטנציאל למנהיג עתידי. סינואר התחיל את הקריירה שלו בתור חמאסניק זוטר, אחר כך הוא מהר מאוד הפך להיות ראש מג'ד. מה זה מג'ד? מג'ד זה מנגנון הביטחון של חמאס, השבק החמאסי שמאתר משתפי פעולה, קושר אותם ערומים ברחוב ומתפקף עליהם גומי רותח מצינור פלסטיק דולק. מה היה לך הכי קשה לשמוע ממנו? שהוא לא רצח את הרצח של אותו אדם שהוא קבר בעודו בחיים. יחיא סינואר נעצר מספר פעמים על ידי השבק לפני שנשלח לארבעה מאסרי עולם ב-1989. בכל מעצר הוא פגש בחדר החקירות של השבק את מיכה קובי. הבן אדם מתאר לך את זה בצורה הכי אדישה של הקושה. כן, נתתי הנחיה. אני מסתכל ועומד למעלה ואני רואה שהעיניים שלו נסגרות. אתה תשמע, אתה כבן אדם. אתה לא יכול לשמוע את הדברים האלה, זה דברים מזעזעים. הוא לא מזיז שריר? שום כלום, שום דבר לא זז אצלו. שום שריר לא זז אצלו. הוא מספר לך את זה באדישות מוחלטת. יחיא סינואר בן 55 ישב 22 שנים בכלא הישראלי. הוא אפילו לא הספיק להתחתן לפני שנכלה בגיל 23. במהלך שנותיו בכלא, השלים תואר שני במדע המדינה באוניברסיטה הפתוחה, למד עברית שוטפת ונחשב לקונדיטור מצוין, עם התמחות בכנאפה. אללהו אכבר, אללהו אכבר. אסירים בכלא הופכים להיות קצת בטטות. הם יושבים בכלא, הם יוצאים לחצר, אין יותר מדי פעילות גופנית.
הבן אדם נשאר אתלטי, היה כמו חתול, צ'ק צ'ק. לא לדבר על כך שההופעה שלו הייתה מוקפדת לאין ארוך משאר האסירים, אז אתה ראית שיש לך שם משהו, משהו אחר. אני הייתי מאוד בוטה. הייתי גם אישה וגם בוטה, וזה היה, הוא היה לו מאוד קשה לבלוע אותי. תת גונדר בדימוס בית אילת הייתה מנהלת כלא הדרים. כל הנהגת החמאס ישבה שם אז. יחיא סינואר, תאופיק אבו נעים, אבאס סייד, ואליהם הצטרף סמיר קונטר. אלה רק חלק מרבי המרצחים שהיא פגשה על בסיס יומיומי. הכינוי שהדביקו לה היה אימת האסירים הביטחוניים. הוא היה יושב בפינה ואתה רואה במצלמות. אני די הייתי עוקבת אחריו, מאוד עניין אותי. אתה רואה אותו יושב בפינה והיו באים אליו שני אנשים והולכים. היו באים אליו שניים והולכים. כל פעם מישהו אחר, כן? היו מתייעצים איתו, והיה לו מאוד חשוב שהוא לא כל כך יבלוט, כי זה גם היה מזיק לו. כי מה אנחנו היינו עושים? שהיינו רואים שיותר מדי מקבל החלטות, אז היינו מטרטרים לו את החיים. אם הוא לא היה בית עם האנישה אותו בעשרות עונשים, הייתי אומרת לו, אתה לא מחליט אם אתה בא או לא בא. כשאני קורא לך, אתה בא. אתה בא, לא מישהו אחר. כל יומיים, אני הייתי מעבירה אותו כל יומיים לבית סוהר אחר. כל יומיים הוא היה על פוסטה לבית סוהר אחר. יחיא סינואר הוא מנהיג אחר. את רוב שנותיו בחמאס הוא בילה בבתי כלא ישראלים ולא בשטח, בפעילות צבאית. מסלול לא שגרתי למנהיג שצבר כל כך הרבה כוח עד כדי קריאת תיגר על הנהגת חמאס הנוכחית. בניגוד לאחרים בתוך הגלריה הנוכחית של החמאס, אני רואה את יחיא סינואר כבולט יותר מכל האחרים. גם מבחינת הכריזמה שלו, גם מבחינת היכולת שלו, שבא לידי ביטוי מאז שהוא השתחרר, לבסס מעמד דומיננטי בתוך המערכת של החמאס בשטח, ולכן הוא מאיים גם על מעמדו של אסמאעיל הנייה. ברגותי היה יושב שעות למטה בחדרי עורך דין, היה לו עורך דין וחברי כנסת וביקורים ועלייה לרגל וכל מיני מבקרים אותו, ומי שבפנים הסתכלו עליו אחרת זה היה יחיא סינואר, לא ברגותי. יחיא סינואר הוא יליד מחנה הפליטים בחאן יונס. יחד איתו בסמטאות גדלו עוד שני שמות בולטים בהוויה הפלסטינית. מוחמד דף, חברו הטוב, מפקד הזרוע הצבאית של חמאס, ומי שניצל ממספר ניסיונות חיסול של ישראל. שם נוסף הוא מוחמד דחלן, מי שעמד בראש מנגנון הביטחון המסכל ברצועה, ורואה עצמו היום כמחליף פוטנציאלי לאבו מאזן. זה מה שיצר האווירה הזאת של עזה, זה הלחץ של עזה כל השנים, יצר את הפילוג, להיות ולא ידעו לאן ללכת, אחד רצה ללכת לשמאל, אחד לימין, כל אחד חשב שיכול לפתור את הבעיה, אז הנה, אז מתוך שכונה אחת, אפילו מתוך רחוב צר אחד צומח, מנהיג אחד, מנהיג צבאי של החמאס, מנהיג אחד של הפתח שרוצה עכשיו להיות הנשיא הפלסטיני, וצומח גם מנהיג חמאס, שבבוא היום יצטרך לשבת עם דחלן, ויהיה לו הרבה יותר קל לשבת עם דחלן. אתה רואה את סינואר רואה בדחלן בר שיח? קיימת כזאת אפשרות, בהחלט. בתחילת שנת 2008 מתגלה גידול סרטני במוחו של יחיא סינואר. הוא מובל לכאן לבית החולים אסף הרופא לניתוח מציל חיים. יש שאומרים שיחיא סינואר נכנס אדם אחד ויצא אדם אחר. הוא היה בחרדות איומות, הבן אדם כל כך פחד על עצמו, זה היה משהו מגוחך. הוא לא מדבר עם יהודים, כי היהודים הם טמאים. ואז הוא שוכב באמבולנס, והוא פשוט מתחנן שאני אבדוק מה קורה איתו. אני אומרת לך שאם הוא לא היה רוצה לדבר איתי לפני הניתוח, אחרי הניתוח, בזה שבאתי לאמבולנס וקראתי לרופא, והוא אמר לו בדיוק מה היה לו ואיפה הוא היה אמור להיות ואיפה הוא נמצא, אז לדעתי זה כן עשה לו משהו. אם זה מלווה אותו היום בהחלטות שהוא מקבל שם ובשנאה התאומית שלו כלפי יהודים וכזה, אני לא יודעת להגיד לך.
יכול להיות שהכרת התודה אחרי הניתוח הייתה שהשפיעה ואמרה, אוקיי, אני מוכן לדבר, או אני מוכן להיות יותר נמבטול, אבל יותר חשוב שהוא הכיר עכשיו בישראל, הכיר ביכולת של ישראל, ויודע שישראל יכולה גם להתנהג אחרת אולי לפלסטינאים, ואפילו לפלסטינאים גרועים כמו. יחיא סינואר לא התראיין מעולם, וגם הפעם הוא לא התלהב. בריאיון בכלא באר שבע, הוא מתבטא בעברית מצוין. מבחינתי אני חושב שאני היום התקשורת הישראלית חייבת פתאום הוא מאבד את העברית והוא אומר לי, יורם, איך אומרים סלט הדאו עלה? לכוון את אור הזרקורים ל... אז מהפרצוף הקשוח שלו, שממעט מאוד לחייך ולעשות בכלל מימיקה שאתה יכול להבין מה עובר לו בראש, חיוך קטן בזווית הפה. לכוון את אור הזרקורים לסוגיה הזאת, לסוגיית העודנה עם החמאס, ולשאול את המנהיגים המתמודדים בישראל במערכת הבחירות הבאה, האם הם מוכנים ללכת על זה ולקבוע את סדר היום של מערכת הבחירות על הסוגיה הזאת. יחיא סינואר משחק אותה כפרגמטי, כאדם שהוא רוצה להיות מתון, הוא לא מתון לחלוטין. זו דעתי האישית, כמי שמכיר אותו, הבן אדם הזה מתהפך. הוא יודע להתהפך, הוא יודע להיות שחקן גם. באקדמיה של הכלא הישראלי, שם הוא למד שיש קיר ברזל שקוראים לו מדינת ישראל. אנחנו מבינים שישראל יושבת על 200 ראש גרעינים, ויש לה את חיל האוויר המשוכלל והתוקפני ביותר באזור. אנחנו יודעים שאין ביכולתנו לפרק את ישראל. הוא למד שאי אפשר להסתמך רק על האמנה של החמאס שאומרת להרוס את ישראל, להשמיד את ישראל, לזרוק את היהודים מפה. יש גם דברים הגיוניים שאי אפשר. ברמה האידיאולוגית הבסיסית, העמדה של יחיא סינואר היא חד משמעית אנטי-ישראלית טוטלית. لو اردنا او تعاملنا بمنطق ردة الفعل لما مرت هذه الليلة الا وقد امطرنا تل ابيب والمدن الاخرى لدى العدو الصهيوني بمئات كثيرة جدا من الصواريخ وقد كانوا يستحقون ذلك. يمكن צריך לציין דבר אחד מאוד מרכזי, שיש מידה של פרגמטיות בעמדה שלו, בהתנהגות שלו, באופן זה שאנחנו מעריכים היום שאפשרות של סבב נוסף היא לא עומדת על הפרק מפנת החמאס. لكننا وجماهير شعبنا وفصائل مقاومتنا جميعا تعاملنا بمنطق واعي وعاقل ومدروس ولا زلنا نتعامل بمنطق واعي وعاقل ومدروس وسنتعامل بهذا المنطق ان شاء الله رب العالمين خلال الفتره القادمه. אין לי שום ספק שיחיא סינואר הוא בעל פוטנציאל לייצר מצב פוליטי והחלטות שיכולות להביא פה לרגיעה אמיתית לתקופת זמן די ממושכת. אכדו חרסهم على الا تنزلق هذه المسيرات الى مواجهه عسكريه مسلحه وهو الامر الذي يتفق مع موقفنا في قطاع غزه موقفنا في فصائل المقاومه الفلسطينيه. يحيى سنوار الكيصوني الاخزر الكاريزماتي اماني عمر لو ليموت يشير ام اسرائيل كي هو فوخد הוא פוחד, הוא פחדן. תזכור, אני, מה שאני אומרת לך, אמיר, הוא בן אדם פחדן. הוא יודע שישראל תפגע בו. יחיא סינואר מאוד פיקח. הוא הרבה יותר חכם מאחרים שם. אני מעריך שיחיא סינואר ישאף לעימות נוסף עם ישראל כל עוד הוא מנהיג. אני מקווה שהוא לא יישאר מנהיג. הוא כתובת, אתה חושב? ודאי שהוא כתובת, גם אויב הוא כתובת. אני רק אזכיר שביום חמישי לפני שבועיים הוא אמר, אני מוכן לשבת ולדון על הודנה. בפירוש כתובת. לא בכך שהכל יצליח, לא בכך שהוא יצא לספק את הסחורה, לא בכך שהוא יוכל להתגבר על חסמים תוך חמאסים, תוך ארגונים, אופוזיציות מבית, אבל כן, בהחלט, הוא בר שיח, ראוי. ביוני 1946, 40 לוחמות ולוחמים של הפלמ"ח פוצצו את גשר אל חמה ליד חמת גדר בליל הגשרים. הגשר ששימש בעבר את הבריטים פוצץ כדי לפגוע בהם. 72 שנים אחרי, פגשנו את הישראלים המטיילים במקום ומאמינים שהגשר שלא תוקן מאז הפיצוץ דווקא יכול לחבר בין הנוער לארץ ישראל. הכתבה של רובי אמרשלג.
במשך עשרות שנים נאסר על אזרחים להתקרב לכאן. במלאת 72 שנים לליל הגשרים, קיבלנו הזדמנות נדירה לחצות את גדר הגבול עם ירדן ולהגיע לראשונה לגשר שפוצצו אנשי הפלמ"ח ביוני 1946, גשר אל-חמה שסמוך לחמת גדר, או בשמו הערבי, ג'אסר אל-הווה, גשר הרוחות. כאן קשיחות. אנחנו מקבלים אישור מצהל וליווי צמוד של כוח צבאי שמשגיח על כל צעד. מהגדה השנייה מורגשת מעט נוכחות ירדנית, ובעיקר נשמעות נביחות הכלבים הירדניים שחשים מאוימים. בדרך כלל איש אינו דורך כאן. עדינו האחד גבול ירדן ומולנו סוריה באזור שדאש שולט בו. אנחנו פוסעים מאות מטרים בציר שנפתח בלב שדה מוקשים מעל הגדה הישראלית של נהר ירמוך. כל סטייה משביל העיזים הזה עלולה להסתיים במוות. יש פה שני אדנים של הרכבת. שני אדנים, אנחנו למעשה ממש ממש רכים על הציר שבו הרכבת עברה. כמעט ולא נשארו אדנים. אנחנו צועדים בתוואי הרכבת העות'מאנית. בנתיב שבו אנחנו פוסעים עברה הרכבת מתחנתה האחרונה בארץ ישראל, בצמח לכיוון דרה שבירדן, ומשם לדמשק. אחרי דקות ארוכות של סעידה בשמש הקופחת, הוא נגלה לעינינו, הגשר המופצץ, היחיד מ-11 הגשרים שפוצצו כוחות היישוב, ושלא שוקם לאחר ליל הגשרים. ואת המשימה הזאת מקבלים האנשים של הפלמ"ח, שיושבים כאן, באפיקים, באשדות יעקב, והם עושים לכאן כל מיני סיורים, הם באים לכאן כדי לראות איך לעשות את זה, והם כמובן מתגנבים לכאן. טענו כנראה שבאיזשהו מקום על גבול נער ירמוק הצבא הירדני גילה אותנו, פתח עלינו באש, אבל זה כבר היה, הפעולה הייתה בגלגולה. יפה מאוד. מחיאות כפיים של החבר'ה צעירים, תקשיבו, גם אם לא תזכרו אף מילה ממה שאמר אלעד, תוכלו לפחות לספר להנחדים שעמדתם על אחד הקשרים שמחבר את ארץ ישראל המנדטורית עם הגלובוס, ושמעתם בקולו את אחד מהאנשים שסייע בהקמת המדינה בגדול בפרק הקטן הזה, וכמובן בעוד הרבה מאוד פרקים גדולים. אורכו של הגשר הזה שנבנה ב-1905 הוא כ-130 מטרים. הוא נמצא בגובה 20 מטרים מעל נהר הירמוך, הוא חלק ממבצע הנדסי רחב וכיף של האימפריה העות'מאנית, מערך שלם של רכבות שחיבר בין אסיה לבין אירופה. כאן בפינה הקטנה אצלנו, זה כונה רכבת העמק. ואם חלק מהפרצופים נראה לכם מוכר, אז אתם לא טועים. פגשנו אותם בעבר עוקדים עם ספר תורה מטרים מעמדות חיזבאללה בהרדוב, ומאתגרים את עצמם עוד קצת במסע מלא מסתורין לגילוי מנהרה של הרכבת החיג'אזית במשולש הגבולות ישראל, ירדן וסוריה. גם שם תחת עינו של האויב ובהבטחה צבאית כבדה. אורכה של המנהרה שנחצבה בצלע ההר יותר מ-250 מטרים. היא אחת משמונה מנהרות שנחצבו לאורך המסילה. אנחנו רוצים, אנחנו מאמינים שאיפה שאנחנו צועדים, שם אנחנו קובעים את הגבולות שלנו. ואין שום סיבה בעולם שהמקום הזה לא יטויל כאן על ידי בתי ספר, כי זה גבול שלום. אין ספק שפה אפשר לחבר את הנוער למדינה. הרכבת פעלה מ-1905 ועד קום המדינה. סביבה נקשרו אגדות רבות, ומתברר שיש עוד חידה אחת לפענח. באוגוסט 1918, כשהבריטים והאוסטרלים תקפו את התחנה בצמח, העלו הטורקים על הספינה הזאת, השריעה, תיבה ובה מזכורותיהם של החיילים הטורקים. למעשה, תיבת אוצר ובה מטבעות זהב. הספינה הפליגה לכיוון צפון, ואז הותקפה על ידי מטוס בריטי. הספינה צללה ללב האגם, שעד היום נושא את סודה. זה האוצר האבוד שעד היום לא נמצא, והם ממשיכים לחפש אותו. תזכרו מאיפה הוא יצא. הספינה הורכבה כאן, בצמח, והוא יצא מהמזח שנמצא בתוך המכללה, ממש על שפת הכנרת. אגב, גם לזה יש היום כל מיני השערות מהשערות שונות ומשונות נוספות. כל הסיפור הזה של הרכבת החיג'אזית לא מפסיק להמציא את עצמו מחדש. כל הזמן. כל הזמן. אז אנחנו נותרנו עם עוד אתגר אחד שיכול לפרנס אין ספור אגדות, כתבות ודמיונות,
וסיפור על רכבת היסטורית שמזמן ירדה מהפסים, אבל לא מפסיקה לספק לנו ריגושים. מדי שנה מתקבצים כל השמות הגדולים של עולם האופנה לשבוע האופנה בניו יורק, נחשב לאחד החשובים בתחום. הפעם, בשולי שבוע האופנה, הקהילה היהודית בניו יורק גם היא הצטרפה לחגיגות. ארגון ידידי צהל הזמין מאות נשים לאירוע התרמה בכותרת אופנה לפילנטרופיה, בהשתתפות בית האופנה הראשון של ישראל, מסקית. מדווחת כתבתנו בניו יורק, דניאל זירי. סמלות ערב ודוגמניות, בזמן ששבוע האופנה של ניו יורק הגיע לסיומו, גם הקהילה היהודית בעיר החליטה לציין את החגיגות. אבל כאן מי שבאמת מחכבת בכלל לובשת מדים ירוקים. ישראל לא מסתכלים עליי, כי כולנו על מדים, כולנו משרתים בצבא. מאות נשים יהודיות חובבות אופנה הגיעו לאירוע הזה, אירוע התרמה של ארגון ידידי צהל FIDF, שמטרתו לתמוך בחיילים ישראלים. באו לתרום לפעילות הארגון בשילוב שופינג, ארוחת צהריים חגיגית והרצאה על אופנה ישראלית משרון טל, המעצבת הראשית של בית מסקית, בית האופנה הראשון שהוקם בישראל ב-1954. מאוד מרגש, מאוד מרגש, במיוחד שמסביבי יש כל כך הרבה נשים יפות ואופנתיות ובאמצע הפשן ויק, בכלל כיף. אחוז ממה שנמכר כאן היום מועבר ל-FIDF וחיילי צהל. את הארגון הפילנטרופי הזה, לאה דוקסלר, שהשתחררה לפני כמה חודשים, הכירה היטב במהלך שירותה הצבאי. בגלל שאני חיילת בודדה, למדתי ממש כבר בהתחלת השירות שלי ל-FIDF, ורגשתי גם את התמיכה שלהם במהלך השירות שלי, של מולי הכרטיסטיקה לבקר את ההורים אחרי הטירונות. זה לא רק להגיד תודה, זה גם לראות לאנשים כמה זה חשוב, וכמה אנחנו צריכים אותם והם צריכים אותנו. זה לא רק תודה, לדעתי אנחנו עובדים ביחד, כל היהודים בעולם. FIDF הוקם בשנת 1981 ופונה לקהילה היהודית בארצות הברית דרך אירועים מהסוג הזה. הפעם היה לארגון חשוב לתת במה לנשים בלבד. תמיד חושבים שאנחנו ארגון צבאי ואנחנו ארגון שלמעשה דואג לחיילים. אז אנחנו רוצים להדגיש את הצד האימהי ורוצות שנשים יירתמו איתנו למה שאנחנו עושים פה למען חיילינו. ארגונים יהודים רבים בארצות הברית הבינו את הכוח של נשים בשנים האחרונות. מחקרים בנושא חושפים כי נשים נוטות לתרום יותר וליותר ארגונים מגברים. הפוטנציאל של הפילנטרופיה הנשית למעשה גדול מאוד, אבל עדיין לא ממומש. נשים הם הפיוטשר של הפילנטרופיה, לא רק פה, בכל העולם. זה לא רק אנשים פה בארצות הברית, זה גם אנשים בצבא. זה טוב שנייה לקחת את ההפסקה ולראות שיש גם הרבה לוחמות בצבא, וגם פה הרבה נשים חזקות שעושות קריירות ומצליחות לתרום הרבה כסף למען המדינה. בכל שנה, הפאשן וויק בניו יורק מצדיעה לגיבורי התעשייה הגדולים. אבל בעבור הקהל הזה, הגיבורים החשובים יותר נמצאים הרחק ממסלולי התצוגות מעבר לאוקיינוס ברחבי ישראל. עכשיו לתחזית מזג האוויר, אבל קודם חסות. התחזית בחסות. סוויס סיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סוויס סיסטם, מערכות שינה. בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה. להיות מחוברים למה שקורה. מחר ירידה במידות החום, ירדו ממטרים מקומיים מלווים בסופות רעמים יחידות, באזורים מסוימים אף יתכנו שיטפונות ביום שלישי, נחוש התחממות. התחזית בחסות סוויס סיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סוויס סיסטם, מערכות שינה. בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה. להיות מחוברים למה שקורה. סיימנו המהדורה המלאה והכתבות המומלצות מחכות לכם בכל זמן שתרצו בערוץ כאן חדשות וגם באתר וביישומון של כאן. לעדכונים שותפים, עקבו אחר כאן חדשות בטוויטר. שיהיה לכולכם חג שמח.